אז איך בעצם בן אדם יכול לא להיפגע מאחרים ושלא יפריע לו מה שאחרים חושבים עליו, ולא להיפגע מאחרים, ולא להיות רגיש ממה שאומרים עליך, ולא להיות מוטרד ממה שחושבים עליך? איך אפשר לעשות את זה? והתשובה היא שאם אתה לא רוצה להיפגע מאחרים שלא אוהבים אותך, ואתה לא רוצה להיות רגיש כלפי אחרים שלא אוהבים אותך, ולא רוצה רגישות יתר, ולא רוצה את שאר הברדק הזה, אתה צריך לא לחשוב על עצמך מחשבות שליליות שאתה חושב שחושבים עליך. זאת אומרת, אם אתה אומר, לדוגמה, מפריע לי שאנשים לא מכבדים אותי, אז אתה צריך לוודא שאתה מכבד את עצמך, שאתה לא מזלזל בעצמך כמו שאתה חושב שמזלזלים בך. מה זאת אומרת? לדוגמה, אני לא אוהב את זה שאנשים לא מכבדים אותי. למה לדעתך הם לא מכבדים אותך? כי הם מתייחסים אליי כמו לזבל. אוקיי, מה אתה חושב? אתה חושב שאתה זבל או לא? לא, אני לא חושב שאני זבל. אתה בכלל לא חושב שאתה זבל? אין איזה משהו שאתה חושב שאתה זבל? בטוח שאתה לא זבל? למה אתה חושב שהם מתייחסים אליך כמו לזבל? כי הם חושבים שאני דפוק. אוקיי, ואתה חושב שאתה דפוק? אתה בטוח שאתה לא דפוק. מה אתה חושב על עצמך? אתה חושב על עצמך שאתה דפוק? יש בתוכך משהו שאתה חושב שאתה דפוק? אתה בטוח שאתה לא דפוק? אנשים לא אוהבים אותי כי מפריע לי שאנשים מזלזלים בי. אוקיי, למה מזלזלים בך לדעתך? הם מתייחסים אליי כאילו אני כלום. אוקיי, ומה אתה חושב? אתה היית מכבד את עצמך? אתה מזלזל בעצמך? אתה מעריך את עצמך? אתה חושב שאתה כלום או אתה חושב שאתה משהו? אני חושב שאני משהו. אוקיי, ויש בתוכך אולי משהו שחושב שאתה גם כלום? תחפש איפה אתה חושב את מה שאתה חושב שהם חושבים עליך. אם אתה חושב שאנשים חושבים שאתה דפוק וזה מפריע לך, תבדוק איפה אתה חושב שאתה דפוק וזה מפריע לך. אם מפריע לך שאנשים שונאים אותך על זה שאתה מטומטם, תבדוק איפה אתה שונא את זה שאתה מטומטם. אם מפריע לך שאנשים לא אוהבים אותך, תבדוק איפה אתה לא אוהב את עצמך. תתחיל בלבדוק שאתה לא שונא את עצמך. כאשר אתה לא תחשוב על עצמך מחשבות שליליות, אז קודם כל אתה לא תחשוב שאנשים חושבים עליך מחשבות שליליות, ולא יטריד אותך כאשר אנשים יחשבו עליך מחשבות שליליות, ואתה לא תיפגע מזה שאנשים חושבים עליך מחשבות שליליות, ולא תהיה לך רגישות יתר, ואתה לא תרצה לנקום בהם, ולא תרצה להרוג אותם, ולא תרצה לשרוף את העולם, ולא יהיה את כל שאר הברדק הזה. הכל מתחיל ונגמר במה שאתה חושב על עצמך. ואפשר להיכנס לאתר ולכתוב מה חושבים עליי, מה חושבים עליך, איך לא להיפגע מאחרים, ולראות איך להעמיק בנושא הזה. ושיהיה בהצלחה.